שלוות, תגידי דודה. דודה. תגידי משה. מה? תגידי אלי. אלה. תגידי בני. זה. תגידי טלי. תה. תגידי תינוק. כה. תגידי נתי. נה. תגידי דוד יוסי. טוב. תגידי עומרי. בום. תגידי עומרי. זה כבר לא מעניין. אז לא תברכי לי להגיד עומרי. שלוות, תגידי עומרי. תגידי עומרי. אני אוכל אותך, תגידי עומרי. תגידי עומרי. לא אוכלים עומרי. לא אוכלים עומרי. שמנמנה. מי אוכל את שלוות? את רוצה. יש כל כך דבילי בקלימאו הזה על הראש. די. אך, כן, תאכלי אותו. איפה הכובע שלך? שימי לה את הכובע על הראש. לא, זה כובע של שלוות, לא מורידים. אסור, אם את מורידה את זה, אין לך כוחות. נשים לך, ואז נעשה עוד. לא, רוצה עוד? אני מכבה. אז אני מכבה מצלמה. אין עוד. רוצה עוד? אז שימי את זה על הראש. יש! היי. הרצח, נתי הרצח, בסיוסי. שמנמנה. עכשיו היא באמת להיות כמו רומית. שם את זה על הצד. זה קוליות לגמרי, די. שמנמנה. יאללה, בואי מכות. עד השמנמנה אחר. בואי מכות. מה זה? בואי מכות. אוח, תביא את הכובע. כובע עלק. קליפת ביצה. תראה איך היא שמה את זה. הפוך. קרוב שלוות, קרוב. תראה כמו ילדים מהבני עקיבא ששמים את הכיפה על הצד. אני חמושה. יאללה למלחמה. תעשי ככה, יאללה למלחמה. כן. כובע. תשירי לכובע שלי 3 פינות. הכובע של העגול אבל. כובע שלי אין בכלל פינות. גם אין בפנים אין פינות במוח. אין פינות. מה זה עושה שטויות? קינג קונג. פה. בואי תקן. תעשי לעומרי עם. לא. מה זה? די. בחלת אותי קודם. הומור. תעשי ספרטה. I'm ספרטה. אוח. תשימי על הראש. לא בתוך, לא עומדים בתוך, תשימי על לא, הראש. תשימי על הראש, תשימי פה. פה. מה? זה השוטגן אמא? מה? זה השוטגן מה שהוא תביא יד. לא, יהיה לא כמה יד? כן, שימי כובע על הראש. אנחנו לא נלך לטייל. לא נלכת מה אכפת לי? אני הולך הביתה תכף. אתם נשארים עם הבעיות האלה. אני יכול לזרוק את המילה שמתחילה בדלת. כן, מה זה? לא אסורה. תגידי משה. מו. כן, צודקת, אין לי מושג מה את רוצה. כן, תגידי מו. ש. תגידי משה. תגידי עומרי. מוי. תגידי עומרי. כאילו מו ותשאר בשירותים. לא, תחבק, כמה זה? קוקו. זה וואחד זמן. קוקו. של מי זה? של עומרי, תודה. זה שנפתח לך? אך עומרי די. לא. לפתוח? את לא רוצה לשתות? שנתי ישתה? נא שותה. נא. שלוות תגידי נתי. שלוות תרקדי, תסתובבי, שלוות תסתובבי. תסתובבי. נא. שלוות, תסתכלי פה. שלוות! שימי בפח.
אז לכי. בוא נלך איתה לפח. אני הולך. כן, שימי בפח. לך שים בפח. די. טון. זהו. שלבת תראי גול. בואי גול. מה? הזריקו טוטלי יפה. מה עשית לה? עשית לה... הוא קופה. תגידי ביי. מה עוד? מה עומרי עשה? הנה זה שוגי. אתה רוצה שנאכל את עומרי?